פעם לעשות ביטוח לעסק היה מסורבל. הצעת מחיר, שליחת מייל, אישור החתם, עוד מייל, הצעת מחיר חדשה, החתם בחופש בקרטין, הלקוח מתחרט, הלקוח מתאפס, החתם חזר חולה מקרטין, מייל מספר 13, הצעת מחיר אחרונה סופית סופית 11. היום כלל ביטוח ופיננסי משנה את חוקי המשחק ומשיקה מחשבון. לא כזה. מחשבון בתי העסק הראשון מסוגו במערכת הפקה to go מאפשר לך חישוב הצעת מחיר במהירות, בקלות ובפשטות, עם הליך הפקת הצעת מחיר ללקוח אונליין. מהיום כלל ביטוח ופיננסי משדרגים לך את ניהול הזמן, כי מהיום אתה זה שקובע. גובה כיסויים, אובדן רווחים, צד ג', חבות מעבידים, כספים, סייבר, והכל במעטפת דיגיטלית נוחה לשימוש ובלחיצת כפתור. מה עוד? הורדנו את המחירים! אתה זה שבוחר כמה הנחה לתת, אז אל תדקע בעבר. מהיום, פשוט יותר לעשות ביטוח לבעלי עסק.